רגע, עוד פעם, עוד פעם. רואים את החצילים, את זה. חיים ויצמן היה הראשון. או. יצחק בן צבי חי בצריף. זלמן שזר את הצריף החליף. אפרים קציר על המדע נגנב. יצחק נבון את אופיר האהב. חיים הרצוג את המלחמות הסביר. עזר ויצמן בנה את חיל האוויר. משה קצב מאחורי הסורגים עם אפוד אסיר. שמעון פרס את מוסד הנשיאות בחדש הרים. ישראל מיטרני, קבוצת אופניים מיתולוגית לתפארת, יקים.